תקשיבו, הנה הנעליים ששמתי, וכל דרך הזאת עשיתי סתם. אני הלכתי עכשיו, כאילו, זה מחק לי את הסרטון. בקיצור, הגעתי כבר לחדרה, עכשיו אני רק הולכת לבית, הבית בסוף רחוב. נפעל, יש פה מלא ערבים. בואו נמשיך. כאילו, צחקתי איתכם. חדר לא היה ערבי אחד, אבל כאילו, יש פה מלא בתים, קלפים. טוב, אנחנו עדיין ממשיכים ללכת. הדרך תהיה גם בחלקים בגלל ש... זה... קשה ללכת. שוב, באוטו לבד. טוב, יאללה, בואו חלק 2.